הזמרת ליאורה סימון, היא חוגגת 20 שנה להשתתפות שלה באירוויזיון עם השיר אמן. להשתתפות של כולנו בעצם. ככה זמן רץ. ככה. אני קודם כל עושה כרגיל, שערה מופיעה. הרבה ארגנטינה הייתה תקופה בשנים האחרונות, הרבה ספרדית. גם בארץ, הקהל הארגנטינאי את יודעת שאנחנו פרסנו לך את הדרך בארגנטינה. אני יודעת, תקשיבו, אתה דץ, אתה... לא, אחרי זה, אחרי זה. יש לך איזה משהו ככה, מתנות קטנות אני מקבלת ממך מדי פעם, וגדולות אפילו, אני מודה, ככה, שידעו. לא, אבל אני רק רוצה שידעו שאורנה נמאס לה פשוט לנסוע לארגנטינה, היא אומרת לי, אני לא עולה יותר. כן, זאת טיסה קשה. ואז נץ, ואז אמרתי, קחו את ליאורה, וגם היינו נוסעים, כשהיינו אנחנו נוסעים, היינו משמיעים אותך תמיד ברדיו חי, זה היה... נכון, רדיו חי, אחר כך עבדתי איתם שנים, ומשם זה התגלגל לזה שגם הופעתי עם מרסדס סוסה. איך הגיע אלייך השיר הנפלא הזה? השיר ה... אני חזרתי מארגנטינה, תשמע, הוא באמת שיר נפלא, אני חושבת שהרבה אומנים, שיש להם שיר כזה שהם צריכים לשיר אותו בכל הופעה, שיר המנצח שלהם בחיים בעצם, אתם הרבה פעמים מתבאסים מזה. מה, עוד פעם השיר הזה, עוד פעם השיר הזה? את מוצאת כל פעם בשיר הזה משהו חדש? לא, אני כל הזמן מוצאת בו לא רק משהו חדש, כל פעם אני נהנית ומתרגשת ורואה את הקהל. תקשיבו, הופעתי עכשיו בירושלים, מוצא שבת, השבת האחרונה הופעתי בירושלים לקהל ארגנטינאי, אנשים שראו אותי בהופעה בסנטה פה בארגנטינה. ובסוף ההופעה, ואני שרתי כל המופע בספרדית, בסוף ההופעה אין, אנשים רוצים את אמן. לא משנה איפה, אם זה באוסטרליה, אם זה במוסקבה, שרתי את השיר הזה, אם זה בטורקיה, שרתי את השיר הזה. וכל מקום אנשים מתרגשים, ולי זה כיף, לי זו מתנה, זה שיר, דץ, אני מודה לך פה מעל... איך הוא הגיע אליי, השיר? איך הוא הגיע אליי? חזרתי מארגנטינה. אז הנסיעה הידועה שבעצם שלך, את לא רצית לנסוע. אני לא רציתי לנסוע כי כבר שם... אז זהו, רגע, רגע, בוא נספר. בוא נספר את הסוד. אני בעצם... תנסו אותי בעייתית, כאילו את התפזרת. רגע, את שלומית הארון של הצמד שלנו. גם שלומית אהרון, דרך אגב, סרבה לשיר את הללויה, למי שלא יודע, וסרבה לשיר את אבא ניבי. רגע, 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 את יכולה להגיד, את נראית ככה. אני לא אגיד, אוקיי. עוד רגע, את קופצת עליי, שנייה? לא, ממש לא, לא. קודם כל, יש לכם אומץ שאתם, את יודעים, אני עם האקסים שלי לא הייתי יושבת. עם האקסים, יש לך אקסים. עם האקסים שלי לא הייתי יושבת בחדר אחד. טוב, ברור שלך, בוא נחמיא לעצמי. לשניכם. נכון, ברור שלשניכם. זה לא היה עובד אם זה לא שניים. ברור. אף פעם, זה אף פעם לא עובד אם זה אחד. זה לא מי אומר שזה עובד. נו יאללה, דבר. לא עובד, אבל תמיד אומרים צריך שניים לטנגו, גם בשביל להיפרד וגם בשביל... אבל אני, את אמן אני באמת הלחנתי בשבילו, זאת אומרת, הלחנתי אותו כבר היה, כל הדבר הזה, אמן, טננננננה, אמן, אמן, ששלמה צריך אמר, בוא נשלח שיר, כולו, אמן, ואני אמרתי, אתה השתגעת, שזה דרך אגב היום, אני חושב, איזה מפגר הייתי, זה גימיק נהדר. אתה יכול עדיין לשלוח, תודה, ישראל. אבל אורנה סירבה להשתתף שוב באירוויזיון, אמרה, די, פעם אחת היה מספיק, ואז שלמה הציע אותך, וזאת הייתה חוויה נהדרת לעבוד איתך. תודה, גם איתך, גם איתך וגם איתכם. וגם הגעת עם השיר הזה למקום השמיני, שהיום, כשאנחנו מסתכלים על ה... על האירוויזיון ומה הוא נהיה, זה מקום מאוד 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 מכובד. אבל מעבר למקום השמיני, השיר עצמו עשה דרך יפה. זאת אומרת, כשאני מגיעה לקהילות בעולם ושרה את השיר הזה, הוא כבר עומד יחד עם אדון עולם. אני חושבת שזה, אני חושבת שזה מקום מאוד מכובד. יידיש, אני באמת יש לי אותך ביידיש, כן. טוב, מה, נעשה את היידיש שממש הזה, כאילו... התחלה. התחלה, שתיים, שלוש, נעשה את איזון. היידיש שממש, אז גיבנית וסורים דרוות, היידיש שממש, איזה יופי. אוי ואי וביטר ון זיפה. טוב, את זה אנחנו מקדישים לאימהות רוסית. לאימא שלי. לאימא שלי. כפרה עליה. רוסית. רוסית. רוסית, טוב, ברוסית הקלטתי. קלטתי שיר של פריד אלאטרש אפילו. אני לא מאמין. כן, שזה... זה ממש החלאה מטורפת, אבל אני אשאיר לכם משהו אחר. זקוש קמס ותומלה ויאליס נהיה גבלית ולית אמני אמאמה אמני אמאמה צלה וצניה ועכשיו הבטחתי, הבטחנו, אז קבלו את ליאורה עם השיר המלך.
ותן ברכת שלום ושמור על ביתנו. קרב אותנו לחלום שבתוכנו. תן תמיד ברכה במעשה ידינו. פתח ליבנו שתמיד נשיר לך. תתגשם אהב.